איזו חזית הכי מורכבת בלחימה? בפרשת השבוע נקרא את מעמד הר סיני ואת 10 הדיברות. בין 10 הדיברות, הציווי הכי מאתגר נמצא דווקא בסוף הרשימה, הדיברה העשירית. לא תחמוד. הרבה יותר קל לנו לקיים את הדיברות האחרות, זכור את יום השבת לקדשו, כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, אבל לא תחמוד. ואם לחבר שלי יש טסלה שאני רק יכול לחלום עליה, ואם יש לו משפחה שנראית לי הרבה יותר מושלמת משלי, ואם הדשא של השכן באמת יותר ירוק, איך אפשר שלא לחמוד? זהו המאבק הכי מאתגר. הרבה יותר קל לנצח את איראן מאשר לנצח את עצמי. כמו שהמשנה כותבת בפרקי אבות, איזהו גיבור הכובש את יצרו. אבל האם יש למאבק הזה בכלל סיכוי? כל הדיברות נאמרו בקיצור יחסית. רק הציווי האחרון מגיע באריכות. שימו לב, התורה אומרת לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ואמתו ושורו וחמורו, שזה בעצם האוטו של ימינו. והתורה מוסיפה וכל אשר לרעך. התורה לא מפרטת מה אסור לגנוב ואת מי אסור לרצוח. אסור אף פעם ואף אחד, נקודה. אז מדוע דווקא כאן בדיברה העשירית התורה מפרטת כל כך מה אסור לחמוד? ובכלל, אחרי שהתורה מפרטת את בית רעך, את אשתו, את עבדו, את שורו ואת חמורו, שזה האוטו של פעם, מה עוד אפשר כבר לחמוד שהתורה מוסיפה וכל אשר לרעך? אלא שהמשפט הזה הוא לא רק חלק מהציווי, אלא הוא גם טיפ שמסייע לנו לקיים את הציווי לא לחמוד. בעצם התורה אומרת לנו, עליך להתבונן שהחיים הנוצצים של השכן מגיעים בעסקת חבילה וכל אשר לרעך. יכול להיות שיש לו את הבית היפה, את האוטו המפואר, אבל אולי הוא לא ישן בלילה מרוב דאגות. אתה לא באמת יכול לדעת מה קורה בביתו של השני. ביתו, אשתו, עבדו וחמורו מגיעים יחד עם כל אשר לרעך. המשנה מלמדת אותנו כלי עוצמתי איך לא לחמוד. איזהו עשיר השמח בחלקו. בואו נשמח ונעריך את מה שאנחנו מקבלים מבורא עולם. ולכן אל תחמוד, תגיד תודה על מה שקיבלת, שמח בני בחלקך. שבת שלום וכל טוב. שיהיה לכל חיילי ומפקדי צה"ל הצלחה בכל המשימות, שכל החיילים והחטופים יחזרו בריאים, שלמים ושמחים, ונתראה בקרוב בגאולה האמיתית והשלמה. אמן. תודה וכל טוב.